שלי, איתו רביבו, בת 85, אם תפתחי את הבת 5. ישמעו את זה. בת 85, אימא ל10 ילדים. לשעבר, לפני קרוב ל14 שנה נפטר אח, ומאז היא לא מרשה לאף אחד לגעת בבית, לא צבעו את הבית, לא שיפצו את הבית, לא עניין אותה, כל דבר מה שהלך בבית. במשך הזמן נפטר גם אבא ועוד 2 אחים צעירים, ומאז היא בדיכאון. וכל פעם שראינו את התוכנית שלך, כל פעם היא אומרת, אתם רק מדברים את זה, הייתי מוכנה שיהיה אצלי בבית. אז בוא נראה אם אתה יכול לבוא לעשות לה קצת שמח לאישה הזאת, שראתה הרבה בחיים. מה היית רוצה שישפצו בבית? את הכל, לשפץ את הבית, תבואו ותחליטו מה אפשר. יכול לתת לה גם מכונית מתנה. 16 שנה, אף אחד לא נגע בבית, ותבואו תראה. 15